כמעט 10,000 נוצרים הגיעו לארץ כדי לחגוג את חג ההשתנות בכנסייה בהר תבור. מדובר על אחד החגים החשובים לנוצרים בעולם. אבל בבוקר שבו היה אמור להתקיים האירוע ב-18 לאוגוסט, הודיע משטרת ישראל במכתב כי משום שלא ניתן אישור של מכבי האש לסידורי ההגנה של המשתתפים, היא מוציאה צו איסור אספה. שלום יוסי פתאל, מנכ"ל לשכת מארגני התיירות הנכנסת לישראל. שלום וברכה. וזה אומר מה? שאותם 10,000 נוצרים שהגיעו לחגוג נשארו בלי חג? זה אומר שהייתה פה חלמאות, ביזיון וזלזול בחיי אדם. קודם כל היה, חגיגה התקיימה. החגיגה הזאת לא הייתה חגיגה, זה היה באמת ביזיון. התיירים הגיעו למרגלות ההר, הם לא קוראים עברית, אף אחד לא הגיעו להם את ההודעות כמו שצריך. מה שקרה זה שלא נתנו להסעות שאנחנו הגענו לעלות. התושבי הכפר הסמוך הדביקו מדבקה של טקסי על הרכבים שלהם, גבוה $10 מכל תייר. המשטרה איכשהו נתנה לרכבים שלהם לעלות. אחרים, רבים מאוד, פשוט נאלצו ללכת כ-7 קילומטר ברגל, על אותו כביש צר, עם תנועת המכוניות שכן ירשו להם לעלות. בפועל היה ממש פסטיבל של סיכון חיי אדם. למה? מכיוון שבפועל התיירים הגיעו, עלו בדרכים לא דרכים, נסעו שם מכוניות חפריות של תושבי הכפר הסמוך וגבו, הפקיעו מחירים ולקחו מכל תייר כסף, כמובן שהם לא יכלו לעלות את כל האלפים שהיו שם. כביש צר, תנועה של רכבים שכן הותרה איכשהו לעלות, אני לא מבין את ההוראה של המשטרה אם היא לא מתקיימת. במקביל, רבים הולכים בלילה בחושך לצד המכוניות. מה שעשו כאן, הוציאו איזשהו צו שהוא אות מתה. בפועל הגיעו התיירים, עצרו חלק מהאוטובוסים לפני שהם הגיעו. כמו שאת אמרת, היו בערך כ-10,000. הדבר הזה דומה, אם אנחנו רוצים להשוות אותו, נגיד לכל האנשים שנוסעים לאומן, אחרי שהם היו מגיעים לאומן, שאומרים להם שאין אפשרות לערוך את התפילות. רגע, אבל אתה אומר שהחג, אז אם אי אפשר לעלות את התפילות, אני מבינה שכשאתה אומר שהם עלו, הם עלו לכנסייה ולא נכנסו אליה? עלו לכנסייה ונכנסו אליה, רק אלה שקיבלו אישור לנסוע עם רכבים, וכל הרכבים הפרטיים כן קיבלו אישור לנסוע. לנסוע ומה, להיכנס כן לחגוג את החג בפנים? נכון, עלו למעלה, לא כולם הצליחו, חלק מהאוטובוסים עצרו. אם רצו למנוע סכנה, הרי שהם יצרו שם אירוע של בלגן, וסכנה מאוד מאוד גדולה. אנשים מבוגרים מגיעים לדברים האלה, נאלצו ללכת בחושך, 7 קילומטר בעלייה למעלה. היה כאן אירוע המוני של זלזול בחיי אדם וסיכון נפשות, וכל חילופי השמות שאנחנו שומעים מאז אתמול שדיברתי עם אנשי המשטרה והכבאות, הם פשוט עסקו בכסתוח עצמי ולא דאגו לחיי אדם, כי בפועל היה שם אירוע מסוכן מאוד. כל מה שהם אמרו לגבי אין לך לפנות וכו', גם הישיבה הראשונה שקיימו הייתה שבוע לפני האירוע. עכשיו מדובר על אירוע שמתקיים שנים רבות, לא איזשהו משהו פתאומי. משרד הפנים כנראה היה אחרי שם על ההפקה, והדבר הזה יוצר פשוט גם כעס מאוד גדול בחוץ לארץ. אנחנו אחראים על חופש הפולחן הדתי ועל שמירת המקומות הקדושים, ובפועל אנחנו מזלזלים. יש הרבה חורשי רעתנו בחוץ שהשתמשו בזה נגדנו, כאילו שאנחנו מתנכלים לנוצרים. אני חושב שמשטרת ישראל, כבאות, הם יודעים שיש אירוע כזה פעם בשנה באותו תאריך. להודיע באותו יום, אני לא מתווכח כרגע עם הנחיות הביטחון. יכול להיות שלא צריך לעשות את האירוע. אבל להודיע לאנשים שהגיעו מחוץ לארץ, ביום של האירוע, שאין אירוע, כאשר הם מגיעים בין כה וכה כבר באותו ערב, אני חושב שזאת שערורייה ממדרגה ראשונה, זלזול בחיי אדם, לא שמירה על חיי אדם, כי היה בדיוק ההפך. והדבר הזה צריך שיבדק. אני רק רוצה לקרוא לך את תגובת כבאות והצלה, כי לפי מה שאני מבינה, המשטרה אומרת שהם לא יכולים לאשר את האירוע מכיוון שלא ניתן אישור בטיחותי מכבאות והצלה, וזאת התגובה שנמצרה לנו מכבאות והצלה. כחלק מההיערכות לאירוע חג ההשתנות, ערכו בחודשים האחרונים גורמי הפיקוד והמקצוע במחוז צפון שורה של דיונים, שולחנות עגולים וסיורי שטח בשיתוף כלל הגורמים המעורבים, ובהם משטרת ישראל, רשות הטבע והגנים, קק"ל, נציגי הכנסיות והרשות המקומית. במהלך המפגשים התריע המחוז על סיכוני הבטיחות מאש הקיימים באזור, והמשטרה החליטה על פי שיקול דעתה להוציא צו סגירה, כפי שעשתה גם בשנה שעברה. יודגש
כי מארגני האירוע, רק שנייה אחת יוסי ברשותך, יודגש כי מארגני האירוע הגישו רק ביום 14 באוגוסט, שזה 4 ימים לפני האירוע, בקשת אישור לקיום האירוע בצירוף תוכנית בטיחות עם ליקויים רבים שלא תוקנו עד שעה זו. על אף האמור, כוחות מבצעים רבים ממחוז צפון נערכו באזור הר תבור, בעיירות ובכנסיות, כדי להבטיח את המבקרים והמתפללים מתוך הכרת הסכנה העורבת לפתחם. כלומר, בעצם הבקשה הוגשה באיחורה, וזה מה שאומרים שם. ואם היו ליקוי בטיחות, לא היה מספיק זמן כדי לתקן אותם. אבל המארגנים זה ממשלת ישראל. אני לא מבין את ההודעה הזאת. שבוע לפני זה לקיים את הישיבה הראשונה עם מי שהמדינה בחרה כמפיק, שאני לא מכיר אותו, לנו אין קשר אליו. מי במדינה בחר? משרד הפנים. הוא גם תקצב את זה, הוא שם כסף על האירוע הזה. אבל תשימי לב שאת משרד התיירות שכחו להזמין. אירוע שנעשה, נערך להרבה מאוד תיירים, אלפי תיירים שמגיעים לישראל, שכחו רק את הגורם שאחראי לתיירות לדבר איתו. משרד התיירות בכלל לא היה מודע לזה. הוא שמע על זה אתמול פעם ראשונה. אני חושב שזה מגוחך להגיד שהייתה הערכות מראש, כאשר לא דיברו עם הגורמים שמביאים את התיירים, אלה שמנהלים את תנועת התיירים בצפון, הם עשו ישיבות בינם לבין עצמם. מי זה הם? הם זה משטרה, כבאות ומשרד הפנים. אלה שלושת הקודקודים שבעצם הטילו אחד על השני את האשמה. הוציאו מסמך שאין לו שום משמעות. הצו איסור הזה, כשיודעים שבערב יגיעו 10,000 איש, מה המשמעות שלו? אז הגיעו אנשים, עלו ברגל, נסעו במכוניות פרטיות של אנשי הכפר הסמוך שהפקיעו מחירים, הלכו בצורה מסוכנת. כל מה שהם התריעו בפניו קרה, רק בצורה מבורדקת ומסכנת חיי אדם. אירוע, שהוא אירוע בינלאומי בעצם, שמודיעים ביום של ההתכנסות, אגב, כבאות הוציאו את המכתב עם כל ההתראות 4 ימים לפני זה, שלא יספרו סיפורים שיש איזשהו מסמך שמתריעים בפני הגורמים המארגנים שאני לא יודע מי הם מבחינתנו. אנחנו מביאים את הירים לארץ. מה שאומרים ש4 ימים לפני זה לא מספיק זמן כדי לתקן את ליקויי הבטיחות. הם כינסו את הישיבה. מי קבע את הישיבה הזאת? שבוע לפני זה ישיבה שפעם ראשונה שהם קבעו שלושת הגורמים, התחילו להטריע בינם לבין עצמם, שכחו להקלן את השוק ואת התיירים ואת אלה שמביאים את התיירים שזה אנחנו, וגרמו לביזיון. אפשר למנוע את האירוע אם אין תנאים. אגב, הם ביקשו שם תנאים מופרכים כמו שיסללו דרך נוספת כי יש רק כביש אחד ואי אפשר לפנות. דבר כזה לא יכול לקרות גם לא בחצי שנה. להר תבור להתחיל, הם עשו נוסף שכרגע יש רק כביש צר ולא מצליחים אפילו להרחיב אותו. הם מציינים שם שהכנסיות לא קיבלו מהם אישור. הכנסיות לא כפופות לאישורי מדינה על פי חוק עניין. אני לא בקיא בכל העניינים הבירוקרטיים. אני רק חושב שהמשטרה אומרת זה לא אנחנו זה הם, והם כולם ביחד מבחינתנו זה המדינה והממשלה. Okay. מדובר, וגם שכל ישר, בואו, לא צריך רק חוקים ותקנות. משטרה וכבאות, אתם יודעים שאנחנו מביאים אלפי אנשים מחוץ לארץ. לא תודיעו לנו חודש מראש, חודשיים מראש, אל תבואו, אין אישור. אנשים שינו בכספם, ולא מדובר באנשים עשירים, אלא בעולי רגל, מבוגרים מעל גיל 70, ולגרום להם לעלות ברגל, לא באמת סגרו ולא באמת מנעו, אלא רק סיכנו. היה שם פשוט אירוע מביא שיגרום למה... איזה תגובות אתה שומע מהתיירים? קשות מאוד. נדמה לי שצריך לגלגל את האחריות בעיקר למשרד הפנים, והם אלה שצריכים להגיב. בעיקר. משרד הפנים אומרים, זה לא אנחנו. כאילו מדובר בממשלות במדינה שונה. דיברתי עם המשטרה. טוב, יש לנו את זה גם בפרשת מירון, את הסיפור הזה. אף אחד לא אחראי על שום דבר, כן. כנראה ששימוש בשכל ישר זה לא חוקי אצל הארגונים הבירוקרטיים האלה. לא צריך להיות חכם מדי בשביל להגיד שאירוע כזה צריך למנוע או להטריע כמה חודשים מראש, אנשים מגיעים מחוץ לארץ. נכון, אין ספק. המכתבי גם יצאו באותו יום או יומיים או שלושה לפני זה. כל המכתבים הרשמיים שהתורה, הכל קורה בשבוע שלפני אירוע. יוסי, מה אומרים התיירים? מה אומרים התיירים? תשמעי, אין מילים אפילו להכיל את מה שאומרים. זאת אכזבה מאוד גדולה. העבירו את זה גם לחוץ לארץ. וחוץ לארץ כבר מתחילים, ואני מניח שביום שני יחזרו למשרדים אנחנו נחטוף. ויש חורשי רעתנו שהשתמשו בזה נגדנו, ויגידו שאנחנו נתקלים לפולחן דתי נוצרי. באמת, פשוט אין מילים להסביר את הביזיון מבחינתנו כמדינה, שאחראית על המקומות הקדושים, אנשים באים לכאן, מפרנסים הרבה אנשים בצפון, ופשוט מנסים להרחיק אותם בדרך התנהלות שלהם. אנחנו נעצור כאן. הם עסקו, תודה רבה. הדברים אומרים, יוסי פתאל, מנכ"ל לשכת מארגני התיירות הנכנסת לישראל, חבל שככה זה נגמר. תודה רבה, יוסי. תודה.